אחד הדברים שלימדו אותנו זה לקנות בזול, אה, יש מניות שהן בזול, שווה לקנות, ואז אם אנחנו מחפשים לקנות בזול, אז כמובן בואו נחבר לזה מתנד, אינדיקטור שנקרא RSI, Relative strength index, מתנד שיש לו מספרים פשוטים. אם אתם מתחת ל-30 זה oversold, מכירת יתר, אם אתם מעל 70 זה קניית יתר, overbot. אז תגידו, האם כל מנייה באוברסולד שווה את הקנייה? בואו נבחן את זה. קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות, החדשים והחדשות, אני מיכה מאמריקה, אני אביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים וכרגיל כל מה שתראו פה הוא דעתי בלבד, הוא איננו המלצה לפעולה, וכמובן איננו ייעוץ פיננסי. שנייה לפני שנתחיל... אם אתם חדשים פה בערוץ, יותר ממוזמנים ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב ולמנות על חלק מ-43,400 הצופים שלנו, אנחנו אוטוטו עוד שבועיים, שלושה, חוגגים שנתיים לערוץ, וככל שתפיצו יותר את הבשורה, כך יותר ויותר אנשים יוכלו להכיר, ללמוד ולראות. טוב, בואו נתחיל פשוט. לימדו אותנו לקנות בזול. נכון, יש מניות שיורדות, צריך לתפוס אותן בזול. לקנות ואז כמובן ליהנות מכל התשואה. חיברו את זה למתנד, המתנד נקרא RSI Relative Strength Index. הלכתי לאתר אינבסטופידיה, אתר שבו מציגים הסברים לכל דבר אחר, אתם מוזמנים לעקוב חב... אחר להיכנס אליו, הוא נקרא אינבסטופידיה. בואו נקרא יחד Relative Strength Index, RSI, Indicator Explained with וויד Formula, אני מניח שמרביתכם, אם למדתם איזשהו שיעור בניתוח טכני, כמובן לאו דווקא אצלי, כי אני לא משתמש ב-RSI, אבל אצל הרבה מאוד אנשים, שמעתם על RSI. RSI הוא ה-Relative Strength Index, הוא מתנד, הוא מתנד פופולרי שאומצא בשנת 1978, ומספק למי שמנתח טכני, איתותים דוביים או שוריים, שבדרך כלל מסורטטים בגרפות, שניה נראה אותם. מה מסתכלים? מסתכלים על ה-RSI, המתנד הזה, יש לו סקאלה מ-0 עד 100. אם אתם מתחת ל-30, זה אומר oversold, מכרו יותר מדי, כנראה יש סיכוי לעלייה. אם אתם מעל 70, קנו יותר מדי, כנראה יש שינוי כיוון. עכשיו, ברמת העיקרון, זה נכון, זה בדרך כלל נותן אינדיקציות מספיק טובות. אבל, אי אפשר להתעלם מ... ביצועי המניה או מאיך שנראית המניה. בואו נסדר רגע את הגרף, אני אתאר לנו מה אנחנו רואים על הגרף כדי שיהיה לנו קל לעבוד יחד. יש לנו את תצורת הגרף, יש לנו את ממוצע 150, נפח מסחר ו-RSI. אני אגדיל את ה-RSI כדי להסביר יותר טוב על מה אנחנו נסתכל. נחפש מניות שנמצאות ב... אם זה החמישים, בואו נתחיל ככה, סליחה, זה השלושים, זה החמישים וזה השבעים, אנחנו נשתדל למצוא מניות נמוכות, נסתכל על כמה מהן לא, אני צריך למצוא אותן, יש לי אותן פה, בקלפים, ונסתכל האם העובדה שהם אוברסולד מהווה אינדיקציה טובה לקנייה, או לא לקנייה. אתם יודעים, במקרה יש אחת המניות שכבר מופיעות לנו פה, נקראת FIS, Fidelity, Fidelity, שירותים, פיננסיים, חברה מעולה. מניה? לא יודע, תשאלו את עצמכם אתם, האם הגיוני שטיקר FIS הוא אוברסולד, לכאורה האיתות קפץ ואפילו מתחיל לשתנות כלפי מעלה, אבל האם הגיוני לקנות מניה או חברה שנמצאת באותו מחיר שהיא הייתה, שימו לב מתי, באפריל 2014, אפריל 2014. עכשיו תבואו ותגידו, מיכה, מצאת ספציפית רק אותה, זה מקרה חריג. בואו נמצא עוד אחד. בואו נלך על BAX. בקסטר אינטרנשיונל. גם כאן, שימו לב, עכשיו כמובן יש כל מיני סיסמאות כמו לא לתפוס שקים נופלת וכולי. עוד מעט נראה אם כדאי לתפוס שקים נופלת או לא, חכו. התשובה היא כמובן לא, אבל... הנה, שימו לב, אנחנו במדידת ה-RSI, אתם יכולים לראות פה מצד ימין, של 26.57 לכאורה איתות הוטעת, כדאי להתחיל לקנות. אבל לא באמת זה המצב, דרך אגב, אנחנו מסתכלים בתצוגה שבועית, פשוט חלק מהם קרסו כל כך שצריך ללכת ממש אחורה. היא נמצאת באותו מחיר, בקסטר אינטרנשיונל, שהיא הייתה בפברואר 2016. דרך אגב, חברה של 19 מיליארד דולר, לא תגידו איזה חברה קטנה, כן? לא הלכתי לחפש איזה משהו, זה 19 מיליארד דולר מרקט קאפ חוזרת אחורה לפה. האם יש סיכוי סטטיסטי שהיא תעלה כלפי מעלה? ברור שיש סיכוי סטטיסטי, אבל האם שווה לנו בכלל להיכנס למרחץ הדמים הזה שנקרא Baxster International? בואו נסתכל על Dish Networks. דיש נטוורקס, חברת כבלים אמריקאית, או שירותי כבלים, סליחה, שירותי uh, uh, טלוויזיה. תראו איפה היא נעצרת במחיר שהיא הייתה, שבו טוב על הכיסא, ב-2009. עכשיו תראו, לאורך הדרך היו לה כל מיני קפיצות, ועוד קפיצות, ועוד קפיצות, אבל בסוף המגמה ארוכת הטווח היא מגמה, יורדת, הייתה בשיא שלה, ב-2014, במחיר 70. ושמונה דולר. אל תדאגו, עוד מעט נראה לנו כאלה דווקא הזדמנויות טובות. אבל תסתכלו מה אחורה צריך ללכת כדי למצוא פה משהו מעניין. בואו נסתכל על טריפל M. M M M. כולנו מכירים את המותג, אם אתם לא מכירים את המותג טריפל M בואו נשים אותו, MMM, MMM, M M M, Enter. M M M טריפל M, שלוש M, אתם בטוח מכירים את הדבר הזה, נכון? עושה הכל מהכל, מייצרת מטייפים, דרך מסכות, דרך... עכשיו, לכל אחד מהחברות האלה יש הסבר ללמה המניה נראית ככה. אבל בסוף אם אנחנו קונים ביקר ונתקעים איתם, מה זה משנה מה ההסבר. שימו לב, 103.57, אני הולך כל הדרך אחורה, זה המחיר שלה ב-2013. MMM, חברת ענק, דעתי מרקט קאפ, של 57 מיליארד דולר. 57 מיליארד RSI 34, הנה היא אוברסולד, ממש כדאי. בואו נמשיך, הבטחתי ווי וורק, בואו נסתכל על ווי וורק. ווי וורק באוברסולד, היא במחיר כרגע של 32, eh, ב-RSI סליחה של 32. אוברסולד, צריך לקנות, באמת צריך לקנות. בואו נשים את ה... נשים אותה ברמה היומית, תראו את המגמה. המגמה יורדת. אז היא אוברסולד, אז מה? מי אמר שצריך לקנות אותה? בואו נסתכל על עוד איזה כמה שיש לי פה ואז אנחנו נעבור למניות שכן כדאי. אתם יודעים מה? אפילו אינטל, שניסתה בתקופה האחרונה להגיע והגיעה אפילו רחוק, כבר תראו, היא הייתה באוברסולד ב-32, היא דוגמה לזה שתראו, לפעמים זה כן נכון, אוקיי? 32 עולה. באמת היא עלתה ממחיר 25 למחיר 29. אבל מה קרה כשהיא הגיעה לממוצע? מתחילה לרדת, אוקיי? אז צריך להיזהר מהמקרים האלה, בואו ניקח עוד איזה אחת, שתיים. בואו ניקח את הסברו, חברת הצעצועים, מי שלא מכיר, הסברו, בואו נעלה גם אותה, הסברו... קונגלומורט של צעצועים, חנות צעצועים, כולם מכיר, כל מי שהסתובב בלונדון מכיר את החנויות האדירות של האספורו, או בכלל בארצות הברית, במה שהיה פעם טויזרס וכולי, מייצרים משחקים שכנראה לכולנו יש בבית. אבל השוק, אוי השוק, החזיר אותה למחיר של הקוביד, היא באותו מחיר של מרץ 2020. אז כן, היא אוברסולד, כן, היא במכירת יתר, כן, ה-RSI ב-30, אולי צריך לקנות. אז זהו. שראינו פה, שלאו דווקא צריך לקנות. עכשיו, בואו נלך לכאלה שהם גם אוברסולד, אבל הם נראות קצת אחרת. תסתכלו על AIG ותסלחו לי שעל כולם יהיו חצים, כי כבר את ה... כמובן את השרטוטים האלה, הראשונים לראות אותם ולהתכונן אליהם, היו אנשי הקהילה שכבר ראו את כל הדברים האלה. פה אתם יכולים לראות כבר מיום, מה-18 לחודש, אני מקליט את זה ב-20. זאת אומרת, היה להם... פור על כולם, כמובן אתם מוזמנים להצטרף. תסתכלו על AIG, AIG קרסה מ-64 ל-47. תראו מה זה איזה אוברסולד היא הייתה, היא הייתה אוברסולד 15 ואז 30, אבל מה ההבדל בינה לבין האחרים? שימו לב שהיא נעצרה באותו מקום שהיא הייתה בו בספטמבר 2022, קצת שונה, דרך אגב. היא הייתה באפ טרנד, בכיוון עלייה, וכל מה שראינו פה זה תיקון. האם זה אומר שבטוח שהיא תעלה? לא, לא בטוח, אבל כן, יש לנו פה הזדמנות לשים חץ ולהגיד, יש פה סיכוי. בואו נמשיך, בואו נסתכל על מניית CNC. אני רק מראה לכם חברות גדולות, לא קטנות אפילו, CNC. תסתכלו, כשהעליתי אותה לקהילה, היא הייתה RSI 18. עכשיו היא 32, עדיין מאוד מאוד נמוך. למה יש חץ ירוק? תסתכלו שמאלה. כל מה שהיא עשתה אחרי שהיא הייתה באפטרנד, בכיוון מגמת עלייה, זה לרדת כלפי מטה, למצוא תמיכה, תראו כמה תמיכה יש לה באזור הזה. עכשיו, למה אני מראה לכם את כל הדוגמאות האלה? כי בעצם כשאנחנו מחפשים את אותה הזדמנות מאוד מאוד זולה, אנחנו לא יכולים להתעלם מהשוני בגרף של בקסטר. שאין תמיכה, תראו כמה שנים אחורה, לעומת CNC, שאנחנו יכולים לראות את התמיכות, ממש פה, ב... מזיז את הקלף, מסתיר לי, בספטמבר 2021, ואחרי זה באפריל 2021, הרבה יותר קרוב, הרבה יותר הגיוני. בואו נמצא עוד איזה כמה, בואו נעלה את ג'ונסון אנד ג'ונסון, J&J, שימו לב, כולם מותגים מוכרים. ג'ונסון אנד ג'ונסון ללא ספק התרסקה. מ-180 ל-153, אבל איפה היא נעצרה? אתם לא רואים פה, בואו אני פה את הטאבים ואז יהיה יותר קל לראות. איפה היא נעצרה? היא נעצרה בנמוך שהיה לה במרץ 2021. אחרי עלייה, מגמת עלייה, כל מה שהיא עשתה זה התכנסות. כי בסוף אם אנחנו לוקחים את כל התחום הזה וקצת מכווצים אותו, בין 150 ל-180 ראינו התכנסות, התכנסות, התכנסות. נכון, זה היה אולי מקצה לקצה. ועכשיו אנחנו רואים עולה, דרך אגב היא ב-RSI 37, גם היא אוברסולד, תראו איך אותו מונח, אם אנחנו יודעים להשתמש בו נכון, יכול לאפשר לנו לבחור מניות בצורה הרבה יותר הגיונית. בואו נסתכל על עוד כמה, בואו נסתכל על מת תסתכלו על מת לדוגמה, לאן היא ירדה? ירדה גם היא, שימו לב, אני לא אומר שלא, מ-77 ל-55, איפה היא נעצרה? היא מתחת ל-26 ב-RSI, תראו מה זה, עוד לא 30 אפילו. איפה היא נעצרה? בנמוך. איזה נמוך? יולי 2021. למה היא מעניינת יותר מ-WeWork או ממניות אחרות? כי תסתכלו היה לה up trend היה על לה כיוון עלייה, שכל מה שקרה זה תיקון שהוא טבעי שיקרה. מי שמכיר פה את סרגלי הפיבונאצ'י יודע שאפשר למתוח, ותיקונים קורים, וזה חלק טבעי של מניות. ואנחנו פה כדי ללמוד ולזהות את המקרים האלה, כדי לא להתבלבל בין מניה. כמו דיש, שראינו אותה קודם, שנראית כך, ואין לה אפטרנד, תראו, לבין המניות האלה. דרך אגב, איזה עוד קבוצת מניות, אין להם אפטרנד, תסתכלו על מניות התעופה, שימו לב, AAL, American Airlines, אין להם אפטרנד, הם בירידה מאז ינואר, סליחה, מאז מרץ 2018. תראו את הטרנד, אין להם טרנד עולה, האם זה אומר שאין לה סיכוי לעלות? יש לה סיכוי, כי אתם רואים, היא נתמכת פה באזור הזה, אבל הטרנד הכללי הוא טרנד יורד. בואו נמצא עוד איזה כמה מניות מעניינות, בואו נחפש משהו מוכר PXD, Pioneer National Resources, תסתכלו, הייתה במגמה עולה, תיקנה, לאן היא תיקנה? בדיוק לתמיכות שהיו לה, תראו, התנגדות. במאי הפכה להיות תמיכה ועוד תמיכה. וגם היא ב-RSI 31, והיא מה, מה היא הרבה הרבה יותר טובה ומעניינת מהסברו, שנראית כולה למטה. בואו נסתכל על BMI, BMI בריסטול מיירס, בריסטול מיירס חברת תרופות ענקית. אותו סיפור בדיוק, מגמה עולה. עושה, אפשר לקרוא לזה דאבל בוטום, אפשר לקרוא לזה תמיכה, זה ממש לא משנה, RSI מאוד נמוך, דהיינו אוברסולד, והיא באמת מקבלת את החץ הירוק. אז מה בעצם אנחנו רואים? אנחנו רואים שמושג האוברסולד יכול להיות פעם אחת, ימשיך להיות אוברסולד, נקבל תיקונים קטנים, יעלה ב-10%, יעלה ב-15%, אבל המגמה הכללית היא מגמה יורדת, ו... קבוצת מניות אחרת, שהיא גם אוברסולד, ה rsi ייתן בדיוק את אותו מספר. אבל הם, כל מה שהם עשו זה הגיעו לתמיכה שהייתה לפני חצי שנה או שנה, תמיכה שהיא תמיכה מאוד מאוד חזקה, והם יסתובבו שם ויעלו כלפי מעלה. אז על איזה מניות הסתכלנו שהן מעניינות? הסתכלנו על בריסטול מיירס, והסתכלנו על CNC, והסתכלנו על ג'ונסון אנד ג'ולסון, והסתכלנו על מטלייף, Life, הסתכלנו על AIG, כולם חברות... ענקיות, לא הסתכלנו על איזה מניה קטנה שעושים לה איזה סקוויז כזה או אחר, הסתכלנו על החברות הגדולות ביותר, כי בסוף אם אנחנו נדע להשתמש בכלים שיש לנו בצורה טובה, אנחנו נדע לאתר מניות אוברסולד שהן בהזדמנות, ולא מניות אוברסולד ששבוע אחרי נשאל איך אני שוב מופסד כשקניתי, ה-RSI לא עובד. אז ה-RSI עובד, רק הוא אף פעם לא היחיד. כי הוא תמיד מסתכל אחורה ולא קדימה, והעיניים שלנו שמסתכלות על תנועת המחיר ומחברות ביניהם, מאפשרות לנו לדעת יותר. דרך אגב, אם הכל סלט לכם בגרפים והאקדמיה לא מספיקה, אתם יותר ממוזמנים להצטרף כמובן לקורס שלנו, יש עדיין 10% הנחה, שאתם מוזמנים להצטרף, לינק מופיע פה בתיאור איפה שהדרך ללמוד מניות עוצרת שם. עד הוידאו הבא, עד הלייב הבא, יאללה ביי.